חברים, אני באמת מברך גם על הכנס, גם על הכותרת וגם על ריבוי המשתתפים. ואני רוצה לומר שאני הייתי כמעט תל אביבי כששלום עכשיו קמה, עוד למדתי באוניברסיטה וחייתי כאן בתל אביב במשך שנים לא מעטות. וגם הייתי עד להרבה מאבקים משותפים, אבל גם להרבה מחלוקות, שחלקם עדיין קיים היום. אבל על אף כל המחלוקות, אני אומר לכם, חברים בשלום עכשיו, חסרתם לשלום בשנים האחרונות. ואם מהכנס הזה יצא שאנחנו נצא החוצה מתחת לגשם, אני חושב בזה עשינו את המלאכה שמתבקשת. אני חושב שהעובדה שאחרי הסכמי אוסלו, אנחנו החלטנו, בלי החלטה מוצהרת, שהמנהיגים עושים את השלום ואנחנו צריכים ללכת הביתה, ואז אכן הלכנו הביתה. לאחר מכן הימין פעל איך שפעל, והיה רצח רבין, ואז נוצרה דינמיקה של קידום השלום, אז אחרי רצח רבין ושל הרבה אנשים שבאו והאיצו להמשיך את התהליך. ואז בחורף של 96 נכנס הימין הפלסטיני לתמונה עם החמאס והפיגועים שהיו בתל אביב, ובניגוד לכל הסיכויים בא נתניהו לראשות הממשלה. ולדעתי אנחנו פספסנו את ההיסטוריה, שבזמן הקריטי שתהליך השלום היה צריך נוכחות ברחוב, אנחנו גם יהודים גם ערבים ממפלגות שונות החלטנו לפנות את הזירה בזמנו לימין, ואחר כך בגין הפיגועים גם לימין הפלסטיני. זה דבר שאסור שיקרה ואסור שזה יימשך. לדעתי, אם יש משמעות כלשהי לכנס הזה, היא ביכולת לסכם את התקופה הזו ולהגיד שאנחנו לא מפקרים את השטח אפילו ליום אחד, לא בגדה המערבית, לא בהתנחלויות ולא ברחובות תל אביב. אני אומר לכם, רבותיי, שכדי לצאת למלחמה לא צריך את האזרחים הערבים ולא את נציגיהם, כי הם לעולם לא יצביעו בעד אף מלחמה. אבל הם יוצאים למערכת השלום, לא יקון הסכם שלום בלי תרומתם והשתתפותם של האזרחים הערבים בתוך הפוליטיקה ובתוך הציבור. לכן אין מקום להדרה המובלעת או המוצהרת של הציבור הערבי מהתהליכים העיקריים שקיימים במדינה. אין מקום. והמאבק למען השלום חייב להיות מאבק יהודי-ערבי, כי הוא מאבק של יהודים וערבים, שהוא שייך לגורלם של היהודים ושל הערבים. מי שקבע את אותו משפט, מה שרואים מכאן לא רואים משם, לגבי ההתנהלות וההתנהגות של הימין של אריק שרון בזמנו, כנראה עבר למחנה השני. אני חושב שלא ייתכן שאנחנו לא נרגיש בהבדל של ההתנהלות הממלכתית, אלא כשמפלגה מסוימת, מפלגת עבודה, נמצאת באופוזיציה. אבל כשהיא בשלטון, בעצם היא מדקלמת את אותם דברים שמדקלמת הממשלה הקודמת, אם זה של הליכוד ואם זה של קדימה בזמנו, גם בנושא החברתי וגם בנושא המדיני. לכן, מה שרואים מכאן, בוז'י, עכשיו, צריך לראות משם כשתשב על כיסא ראש הממשלה. אין אג'נדה של שלום ללא צדק חברתי. אי אפשר לתמוך בשלום ולהגיד כלכלת שוק. סליחה שנייה. אי אפשר. כלכלת שוק היא ההפוך של צדק חברתי. והשלום הוא שיעיץ את הצדק החברתי, והצדק החברתי הוא שיעיץ את השלום. ולכן אי אפשר פעם להוריד את הכובע של הצדק החברתי ולהגיד אני איש שלום,
אגב, גם אנשי ימין יכולים להיות אנשי שלום, כי גם האינטרס של השוק החופשי והימין המובהק הוא לפעמים שיהיו שווקים פתוחים וכו' וכו'. לכן, שתי האג'נדות האלה, האג'נדה המעמדית של הצדק החברתי והאג'נדה של השלום ושל סיום הכיבוש ופירוק ההתנחלויות צריכות ללכת יד ביד ובד בבד. ולכן לי יש הרבה ממה להתלהב מתנועת המחאה של 2011 ששטפה את הארץ. באמת זה היה אירוע מרגש, מחמם את הלב וגם כן מצית את הדמיון ואת השכל. אבל אני גם יש לי ביקורת על כך שהמחאה החברתית ניסתה להדיר את הערבים, שהם הקורבן העיקרי של חוסר הצדק החברתי, של הניצול ושל הניאו-ליברליזם בתוך הכלכלה הישראלית. ואני יודע שהרבה אנשים מהמחנה השלום, מהמחנה שלנו, אומרים שהאמריקאים הפעם רציניים והם יעשו. אני לא רוצה, אני מעוניין כמובן דווקא בימים האלה ש נפרדנו מנלסון מנדלה, וכאן בעולם הזה בלב תל אביב אני אומר טוב שנתניהו לא נסע וטוב שאנחנו זוכרים את נלסון מנדלה כאן בתוך העולם הזה. אבל בימים האלה אני חושב שאחד הדברים שהכריעו את האפרטהייד בצד המאבק של העם בדרום אפריקה, לבנים ושחורים, שחורים ולבנים, הוא הסולידריות הבינלאומית. אני רוצה סולידריות בינלאומית כדי לקדם את השלום, אבל לא קרי הוא אשר יעשה לנו את השלום, אלא אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את השלום לעצמנו. אני לא אשכח באותם שנים שנלסון מנדלה יצא מהכלא, בא לארץ כאן לאחד הקיבוצים, נדמה לי אדם בשם דניס גולדברג, והוא יהודי שבילה בכלא 27 שנים כי הוא התנגד לאפרטהייד. וכששאלו אותו כשהוא יצא מהכלא והגיע לכאן, מה הדבר הכי ראשוני ששווה את תשומת לבך אחרי 27 שנים בכלא? הוא אמר, פעם ראשונה מאז 27 שנים אני רואה ילדים. למען הילדים אנחנו צריכים להצליח, אנחנו לא יכולים להיכשל. תודה רבה לכם.